אני שר את הבתים, אתה שר את הפזמונים בכיף. והוא מגיע אחי, סבלי מינן ואיש גדול. יאללה! סימן שוב, ואיך קוראים לך ככה? שרתי. יובל על הבמה, לא אמרת לי. יאללה! שקט. יחד. שקט, לא דקה. שקט, בוא נפריע. מרצי מרצי הבן זונה, תמיד אני מבסוט, אתה מביא את הקטנה. מרצי מרצי בן זונה. איפה כפיים? מרצי תמיד אני מבסוט, אתה מביא לי בקטנה. אני במטריה פתאום עושה טוב טוב. מרצי הבן זונה חבר את הלימוד. אמרו לי את השביל שלי נשאר כלום. אני חושב שנייה השקט. טוב אני חתום. סובר את השבוע, אני סובנה לא נותנת. תתאר את החלון. בוקשת אבא שלך חברה למחון סיכוי. בוקשת בוקר ולא עודים לי בכיבוש. עכשיו פה בשיחה נרו המים. את היום שכונת מחסוך השכו באלצה. הולכים. על המצפה במזרח. איפה בצדה? מרצי מרצי הבן זונה. תמיד אני מבסוט אותה מביא לי בקטנה. מרצי מרצי בן זונה. מרצי מרצי בן זונה. תמיד אני מבסוט אותה מביא לי בקטנה. מרצי בן זונה. על הגיטרה! תוביל! מורה סכת! מרצי מרצי מרצי